איפה אפי? זאת אומרת, איפה צביקה? אני התחלתי מהכיוון ההפוך לכיוון של המסלול. חלפו על פניי כבר רוכב אחד עבר. וואי, איזה עלייה יש פה. אני רוכב הפוך, ומתישהו אני אפגוש אותם. ושמש. לאן שלא מסתכלים יש איזה אגם. חמוד. צביקה נמצא שם איפשהו, אחרי העץ, על ההר השני. או בעצם שם. צריך לרדת שם את הירידה לכפר הזה ולעלות לפה. נראה לי עוד איזה שעה ניפגש. שם זה הפילאטיס ואגם לוצרן. יש לנו מקום לעבור. אוקיי. חמודות. כן בובי. טוב, תזוזי. תודה רבה. טוב, אני הולך. די הרבה כבר. יחסית. הופ, אופ מילה. לא נראה לי. לא, זה לא קדנס של צביקה. לא, זה לא. קסדה לבנה. האם זה צביקה? לא, זה לא צביקה. Good. Hi. Good luck. כנראה שהנקודה הזאת זה צביקה. למה יום שלישי? יום שני. יום שמשי. טוב, אני ארוץ אחריך. בוא, יאללה. לא יודע מה להגיד. אוי, היום השני למסע. היום התחילו עליות מהבוקר כבר, כמו שראיתם. עלייה ראשונה על ההתחלה, ואחרי העלייה הראשונה, או ירידה קפואה הייתה. בטח קפוא, היה קר. היה קר, זה 3 מעלות. וטסתי שם, הגעתי למטה, נשקו לי השיניים רעדו, והרגליים היו רטובות. אז לא ידעתי מה לעשות, להחליף גרביים, לשים ניילונים, שטויות. בסוף הכי טוב זה לא לעשות כלום. לא לעשות כלום. ועצרתי. תחנת דלק נפתחה בדיוק כמה דקות אחרי זה. חיכיתי להם, שתיתי 2 קפה גדול, שיהיה לי חם, והמשכתי. ואז היו לי מלא עצירות. כל אחד שלי התארגנתי על עצמי. זהו, עובדים, יום של עליות. זה שבילים שפרות עושות. זה הפרות מסדרות. זה הכי גרוע, כי שבילים של הפרות הן עושות חריץ שאתה לא יכול לפדל. תחשוב עם הגרבל. זה שפגשתי אותו שנה שעברה עשה את זה עם גרבל. אז מוריד רגל אתה לא יכול לעצור. אי אפשר לעצור אם אתה מוריד רגל. זה ממש מסוכן. לא נשאר כמעט. יש עוד כמה קטעים קשים. פה, עכשיו. עכשיו זה ללכת ברגל. זה בכלל לא שאלה. קודם היו פה פרות על הדרך.
הם היו פה, הפרות היו על זה. בטור הזה? לא, על השדרך פה, הייתי צריך להתבקש מהם יפה. שיזוזו. תסתכלו עליהם עיני פרה. כן. העלייה הזאת התקפה. ממש כמו שוויץ פה. ממש כמו שוויץ פה. טוב, אני... אנחנו עומדים בכרמל ביי ביי. ביי ביי.